טעים! וואי וואי! מי אוכל אגס? אגס! כל הכבוד! כפרה! בתיאבון! כן! אגס טעים! כן! מיה, כן! כן! שלך אגס! כן! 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 כן, יא בנדיט קטן, כן! יא! מי אוכל אגס? מי אוכל אגס טעים? רגע, יש פה מדבקה. יש פה מדבקה. איפה מדבקה? אכלת אותה? רגע. טוב, כך. תמשיך לאכול, מאמי.